אם תביטו סביבכם, תגלו פארק ענק שמציע לכם מדשאות מוצעות, צמחייה מטופחת ומתקנים שיקפיצו את מצב הרוח לשמיים. כאן תוכלו לבלות כל היום במתקנים הכי מרגשים. תוכלו לגעת בעננים עם הבלק ממבה, לטוס עם האנקונדה, לרחף בטופ ספין, להסתובב בגלגל הענק, לנהוג במכוניות המתנגשות, לראות את תל אביב מלמעלה בגמל המעופף, וליהנות מעוד המון פעילויות וריגושים. רעבים עוצמיים, ברחבי הפארק תמצאו מסנונים שונים המציעים מגוון ארוחות, חטיפים ומשקאות, וגם דוכני הגרלות. אנחנו רוצים להזכירכם, אין להוציא ידיים ורגליים במהלך כל הנסיעה. לכן, חל איסור מוחלט לרדת מהקרונית עד להגעת הרכבת לתחנתה הסופית. בתוך שטח הפארק ישנו משטח החלקה על קרח אמיתי אייסקייט. המקום פתוח בכל יום, באמצע השבוע ובסוף השבוע. הכניסה בתשלום. לחגוג יום הולדת במקום קסום במיוחד? בלונה פארק תמצאו הצעות מיוחדות לימי הולדת בכל סדר גודל ולכל גיל. לפרטים אתם מוזמנים לפנות למחלקת השיווק 03-642. כמו כן חל איסור מוחלט לרדת מהקרונית עד להגעת הרכבת לתחנתה הסופית. הרכבת הגיעה לתחנה הסופית. אנא צאו בזהירות מצד שמאל בלבד, עברו 3 תחתן חפצים אישיים. המשך בילוי נעים.